כך זה נראה מלב ליבו של מתקן הכליאה בדרום הארץ, אחד המקומות השמורים במדינה. מוחזקים כאן מחבלי הנוח'בה ומחבלי חמאס נוספים שביצעו את טבח ה-7 באוקטובר. ונוסף אליהם, גם מחבלים שביצעו פעולות טרור נגד כוחותינו במהלך התמרון הקרקעי. פה למעשה נמצאים 150 אסירים, אף אחד מהם לא זז, אף אחד לא חוזר לאוהל, עד שמפקדי המשמרות מאשרים את הספירה, רואים שהכל בסדר. כן, תלוי, יש גם וגם. הם פעילים ומשויכים לארגון החמאס. והם מהמלחמה כולם? הם אחרי התמרון הקרקעי, לא מה-7 לאוקטובר. זה תפריט המזון של המחבלים מהאפונה. יש לנו אורז, יש לנו כרוב וכמובן לחם. זה ארוחת צהריים שלהם. אורז, אפונה וכרוב. ופעמיים בשבוע 2 נקניקיות. זה האוכל של המחבלים כאן. זה האוהל למעשה מיטות ברזל, אבל יש גם, אנחנו בתוכנית הצפפה, יש כאלה גם יושבים על מזרן, לא על מיטה. במהלך היום אין להם כלום בתוך האוהל. המזרונים והסמיכות הם מקבלים אותם לקראת הערב לילה עד הבוקר. אז ה-7 באוקטובר הוחמרו תנאי המחבלים בכל בתי הכלא בצורה משמעותית. נכנסים לאגף הזה, יש פה מחבלים שיחסית הם מחבלים מסוכנים, שגם על פי ההבחנה המודיעינית נשקפת סכנה מהם. מתקני הכליאה ערוכים לקלוט עוד מחבלים רבים, מצופפים אותם עד כמה שניתן. אחד מהמתקנים הסודיים במדינת ישראל, בו מוחזקים מחבלי החמאס. אנחנו נכנסנו עכשיו לאחד התאים, שימו לב, כך זה נראה. בערך 5 מטרים מרובעים, מקסימום. ומה שאתם רואים, זאת שגרת היום של מחבלי חמאס. נגמרו הימים של מתוקים, של בשרים. אין יותר קנטינה, אין יותר מכבסות, אין חדרי חלוקת אוכל. הכל ישונה לתאי כליאה. התוכנית היא 888, יש לנו 888 מקומות כליאה נוספים, ומכאן בעצם השם. המחבלים הבינו שהקייטנה נגמרה והמדיניות החדשה ברורה. כל מי שרצח יהודים או רק ניסה לעשות זאת יקבל את מינימום התנאים